שלום לכם וברוכים הבאים למהדורה נוספת של מכבי חיפה TV. היום במהדורה, שמשודרת אליכם על רקע האימון המסכם של מכבי חיפה, לקראת משחקה נגד ביתר ירושלים, שחקני הנוער של מכבי חיפה לומדים אנגלית. Give me your name and give me your position. משחק אימון בין הבוגרים לבין הנוער ומסיבת עיתונאים שבה הוצגה פוינטר כספונסרית החדשה למועדון כדורגל מכבי חיפה. אנחנו מאוד שמחים שפוינטר הצטרפה כספונסר, אנחנו מכירים את החברה הזאת כבר הרבה מאוד שנים, וגם הכנות אחרונות לביתר ירושלים. אנחנו מתחילים. בשלישי האחרון קיימו קבוצת מכבי חיפה וקבוצת הנוער של המועדון משחק אימון בשל הפגרה. המשחק הסתיים בתוצאה 2-1 לקבוצה הבוגרת משערים של סארי פלח ודלי אמפולסקי שנכבשו במחצית השנייה. את השער לקבוצת הנוער כבש אסמאעיל ריאן כבר במחצית הראשונה. כחלק מהכנת שחקני הנוער לקבוצת הבוגרים להתמודדות בזירה הבינלאומית, החלו שחקני הנוער בלימוד אנגלית מקצועית בכל הנוגע לעולם הכדורגל. מדובר בשיתוף פעולה ראשון מסוגו בארץ בין מועדון הכדורגל מכבי חיפה לבין וול סטריט, בית הספר המוביל בארץ ללימוד אנגלית. שחקני הנוער יהנו מהשימוש בשפה האנגלית כבר בתחילת החודש הבא, כאשר יצאו לטורניר בטמפה שבארצות הברית, שם ישחקו מול נבחרות הנוער של ארצות הברית, הודו וקבוצת הנוער של קולומביה. What I want to do here is I'm going to help you guys with some fundamentals for travel. I mean, you guys are getting ready to go, you're getting ready to go to pool. And when you're there, you're going to want to know how to communicate with the people. במהדורה הקודמת, הראינו לכם תמונה של שחקן עבר במכבי חיפה, שאפילו היה קפטן לתקופה מסוימת, במועדון שלנו, הירוק. אתם התבקשתם להיכנס לדף הפייסבוק שלנו ולכתוב על הקיר מי הוא השחקן שבתמונה. הרבה מאוד גולשים נכנסו וענו, ביניהם גם אייל אולנברג, שענה נכון על השאלה הזו, אלישע לוי. אז כן, אייל, אתה זוכה מאיתנו במטריה לחורף, מתנת חנות המזכרות של מכבי חיפה בגרנד קניון. מזל טוב אייל, ותודה רבה לכל שאר הגולשים שניסו את מזלם וענו על החידה גם כן. כאמור, אלישע לוי, מאמנה של מכבי חיפה, הוא השחקן הקפטן שבתמונה. בשנית תגיע מכבי חיפה לאצטדיון טדי המחודש למשחק המרכזי במחזור ה-12 בליגת ווינר. שם היא תפגוש את ביתר ירושלים. מכבי חיפה, ברשותו של אלישע לוי, טרם הפסידה העונה לביתר ירושלים בליגה. גם בקריית אליעזר וגם בטדי, מאזן הניצחונות של מכבי חיפה הוא 9-7. בקבוצה מקווים שלאחר המשחק הוא יהיה כבר 10-7. במסגרת מסיבת העיתונאים שבה הוצגה פוינטר כספונסרית החדשה למועדון כדורגל מכבי חיפה, דיברו נשיא הקבוצה יעקב שחר, מנכ"ל הקבוצה איתמר צ'יזיק, ובהמשך גם קפטן הקבוצה יניב קטן, גם על הספונסרית החדשה וגם לקראת המשחק של מכבי חיפה. קצת בהומור, אולי אתם יודעים במה פוינטר עוסקת. זה יכול להיות שהשחקנים שלנו, לפי היכולת שלהם, צריך פוינטר כדי לזהות אותם. אנחנו במכבי חיפה מזה זמן שקבענו את הסטנדרטים שאנחנו מבקשים של ספונסרשיפ, ואני מאוד שמח שחברה מכובדת הרימה את הכפפה והצטרפה אלינו, ואני מאוד מקווה גם שהם יראו לנו את הדרך להגיע להישגים עוד העונה הזאת. אז אני מברך על המוגמר, ורשות הדיבור. אנחנו מאוד שמחים להצטרף להיות הספונסרים של מכבי חיפה. אנחנו רואים בחיפה, מכבי חיפה, מועדון שהוא סמל למצוינות, למקצועיות, תרבות ארגונית. הפעילות מול הספונסרים היא לא מתרכזת אך ורק בזה שיש לך ספונסר על הגב או ספונסר על הפקטופ, אלא גם בפעילות חברתית ופעילות למען הקהילה, ואני מקווה שפוינטר עם מכבי חיפה תעשה הרבה גם למען האוהדים ולמען הקהילה כולה. אין ספק שהביאו לפה המון שחקנים, אני חושב שגם הביאו שחקנים טובים ומוכשרים. זה לא קל לחבר קבוצת כדורגל, הרבה שחקנים שהגיעו אלינו לוקח להם קצת זמן, זה חלק מתהליך, אני חושב שבמועדון ידעו את זה. אנחנו השחקנים הוותיקים צריכים כמה שיותר מהר לנסות ולהדביק אותם. אני יודע שעבר כבר לא מעט זמן, ובכדורגל אתם לא נותנים לנו הרבה זמן,
אבל אנחנו יודעים בדיוק מה אנחנו צריכים לעשות בשביל לתקן את זה ולסדר. ומה שטוב בכדורגל זה שכבר אפשר במשחקים הבאים לבוא ולהוכיח. כמו שאמרתי, אני מקווה שמחר אנחנו נגיע לירושלים מוכנים, ואתם תראו את מכבי חיפה שאנחנו רוצים לראות. יש לנו שחקנים מאוד מוכשרים. הוא אמר שחקנים מוכשרים, אני אומר לכם מאוד מוכשרים, ואתם יודעים את זה. וזה גם יבוא לידי ביטוי. יכול להיות שפה ושם חסר לנו עוד את השחקן שיצליח אולי יותר להדביק את הדברים, אבל אני מאמין בעבודה קשה ועובדים קשה, והתוצאות יבואו בהתאם. בעוד שבוע וקצת תצא קבוצת מכבי חיפה למשחק החוץ מול AEK לארנקה בקפריסין, ולכם אוהדים יש אחלה דיל כדי להצטרף ולעודד את הקבוצה מקרוב באצטדיון ה-GSP שהאוהדים הירוקים כל כך אוהבים וזוכרים לטובה. אז היציאה ביום ד' 30 בנובמבר בשעה 11 עם מטוס הקבוצה מנתב"ג, והחזרה לארץ ביום שישי 2 לדצמבר בשעה 11 גם כן. עלות החבילה לאדם בחדר זוגי 375 יורו. פרטים נוספים בחברת דיזנהאוס ובאתר הרשמי של מועדון כדורגל מכבי חיפה. הנה, על רקע הגשם בחוץ, אנחנו מסיימים מהדורה נוספת של מכבי חיפה TV. עדכונים מהמשחק מול ביתר בדף הפייסבוק, כמובן גם וידאו וסיכומים לאחר המשחק. ועכשיו וסילי רוצה לאחל בהצלחה לירוקים. בעזרת השם שמחר ינצחו הבומבונים והכל יחזור למקומו. שחק ירוק ירוק, אין כמו הבומבונים שלנו, יש! שבוע טוב. ובואה.